אימון עיקרי יום מספר 2, אני מתחיל עם ג'אמפ סקואט, בשביל זה אני צריך את המקל הוקי שלי. מה שאני עושה, אני שם את המקל הוקי מאחורי הגב שלי, הקו של המותן, וידיים על המותן, כך שאני מחזיק את המקל, וחזה בחוץ, ומתחיל במצב חזק, נמוך, שהבפנימה, הפנים של הנעל שלי, בקו של בחוצה של הכתף שלי, של חוץ הכתף. ומפה אני קופץ 10 חזרות, כמה שפחות זמן על הרצפה. כפול 10. משם אני עושה מתיחה לכנפיים, שם את שתי הידיים על ספסל וידיים על הראש, ואני יורד אחורה, תופס את החזה למטה וחוזר. 2, 3, 4, 5. שם אני עובד על hip mobility, יכולת תנועה של האגן, מתחיל במצב של שכיבת צניחה, רגל לכיוון היד כמה שיותר החוצה, ברך אחורית יורדת לרצפה, ואני דוחף החוצה את הברך עם כל הגוף. וחזרה, ברך החוצה, ברך למטה, ודוחף, זה 2 לפי 10 חזרות. מי שיכול להגיע רק לפה זה גם בסדר, תתחיל פה, ולאורך תוכנית האימונים אני מקווה שתגיעו קצת יותר רחוק כל פעם. 10 חזרות, 5 בכל רגל. אז זהו, סיימתי A1, A2, A3, אני עושה את זה עוד פעם, קפיצות, מתיחה על הכנפיים ותנועה של האגן.